מה קורה? אני מתעניין. מה איתך? מי שומע אותי? רק אני, אתה מאוד צריכים, מה אתה אומר? אני בסדר. תשמע, הוא נסע ללונדון, הוא לא הזמין אותי להצטרף אליו, למרות שאתמול הוא דיבר שיש אופציה כזאת. כן, למה הוא לא הזמין אותך גם כשהוא הגיע אותו? מה? למה הוא לא הזמין אותך? זה מעניין אותי להבין. לא יודע, הוא מצד אחד עובד איתי על עסקה מאוד מורכבת אחד עכשיו עם בלקסון, אנחנו מנסים לעשות את זה, מצד שני הוא כנראה בודק עוד דברים שהוא לא רוצה אותי מעורב שלנו. כן, זה נכון, הוא בודק הכל, הוא עובד כל הזמן. אני מאוד מנסה אחרי לעזור לו לתפור איזה עסקה עם בלקסון, אני יודע שהוא במקביל מנסה לתפור עוד כמה דברים. בצלק מבחינתו, הדבר הראשון שיבשיל הוא יעשה. ברור. שאלה אם הוא יאבד שליטה או לא. איך הוא יכול לאבד שליטה, תגיד? תאמין לי, הוא כל כך בסדר, הוא כל כך משתדל, הוא כל כך חזק. הוא מדהים, אני אתמול עברתי אצלו במשרד, הוא חיבק אותי בחום כאילו אני אח שלו. באמת. הייתי אצלו אתמול גם, באיזה שעה באת? הייתי אצלו... חמש? אני באתי בשש וחצי. שש וחצי? כן. לא, אני הייתי אצלו רבע שעה, באתי, חיבקתי אותו, דיברנו 10 דקות והלכתי. תעשה לי טובה שהצטרפתי לשלך. לא יודעת אם אתה שאנחנו כמו חמורים עובדים, בסוף משהו אחר יבוא, ייקח את הכל. הלוואי אלוהים, כבר אני... מאוד לא נעים, מאוד לא נעים, מאוד. כאילו, מצד אחד, אתה יודע, אני הכי אשמח לשאול בעולם, בעולמים. אלוהים ממדי. הוא חייב לדגום על זה. אתה יודע, אני דואג לו יותר ממה שאני דואג לך ולי. תגיד לי, אני אומר... מי לא יושב שיקום? אתה יודע לספר לי מי הקבוצות האחרות שמדבר איתם? זה יעזור לי במה. לא, האמת שבחיי לא אני בסופו של דבר, אני פשוט לא יודע, ואני גם משתדל לא לשאול. אני יודעת שאם עיתונאים שואלים, אז אני לא שיקרתי, אתה מבין את זה? זה עם תקשורת. כך שנגיד עיתון מאשים אותי במשהו, אני הולך למכונת אמת וזה עובר, כי באמת לא ידעתי, אתה מבין? לא ששיקרתי אותה. כן. בדברים כאלה, כבר 27 שנה עם הרבה ניסיון, ואני משתדל פשוט לא... מה עם הפלצנים האלה ששם דיברו איתי, דיברו עם ההוא, דיברו עם הזה, קרה משהו? מי זה הפלצנים, סליחה. שהזמינו אותי לשיחה, ואחרי זה הזמינו את תאו, ואחרי זה הזמינו תאו לשיחה, ורצו ממך כל מיני דברים. לא. לא ששמעתי, לא נשמע מהם, אל תדאג. כן, הם לא ישכחו את הטלפון שלנו. לא, אל תדאג. טוב, אם יהיה לי מה לעדכן, אני אעדכן. יאללה, ביי. שאלה לי אליכם. מה? שאלה לי אליכם. יאללה, ביי, אחי. אני צריך לדחות איתי חכה.